שלום חיים. מה שלומך? אז חיים, אולי תוכל לעשות לנו פעם אחת סדר. מה לומדים במגמת עיבוד אותות ומכשור רפואי? בגדול זה נמצא בנישה של פיזיקה, הנדסת חשמל, מחשבים, באזור הזה. כמובן שאנחנו צריכים לחבר את כולם ביחד עם רפואה. יש כזה פתגם שאומר, תמונה אחת שווה אלף מילים. אז בעצם אנחנו מלמדים פה איך מייצרים תמונות רפואיות. את מכירים כל האולטרסאונד, כמו שיש פה, MRI, CT. מלמדים אצלנו את המקצועות של אופטיקה כמובן, עקרונות הדמיה, איך ההדמיה עובדת, איך מאבדים אותם, איך עושים מהם כל מיני דברים, יענוח של כל התוצאות וכן הלאה. הכל סביב מחשבים, פיזיקה, חשמל, כל האזור הזה. כמעט כל סטארט-אפ שמתעסק עם איזשהו התקן רפואי חייב לדעת את הדברים שאנחנו מלמדים. זה ממש א' ב' של התחום הזה. כל סטארט-אפ כמעט שמשתמש בדווייסים, בתקנים, חייב לדעת את התחום שאנחנו מלמדים, אותות. אני חושב שבארץ יש הכי הרבה סטארט-אפים בתחום האולטרסאונד למשל. יעל, איזה כיף שפגשתי אותך. מה שלומך? בסדר גמור. האמת שאני באתי מפגישה עם סטודנטים ואני מנסה לעזור להם קצת ללמוד על המגמות בפקולטה. קיוויתי שאולי תוכלי לעזור לנו להבין על בינה מלאכותית ברפואה דיגיטלית. בשמחה. במסגרת מגמת עיבוד אותות והדמיה, אנחנו מתעסקים היום בנושאים של artificial intelligence. אינטליגנציה מלאכותית הוא נושא חם מאוד, ומהנדס הביו-רפואה יש בו חלק מרכזי. הוא הן מבין את דרישות הרופא, מה נדרש בקליניקה ומה ירצה את הרופא, וגם יכול כמובן לבנות את אותם אלגוריתם חכמים, כי הוא מבין את הטכנולוגיה. שילוב מנצח. יעל, היי פירס. היי, מעניינים. מה שלומך? בסדר גמור. בזמן לא התראינו. כן, נכון. האמת שבאתי לשאול אותך כמה שאלות. בכיף. אולי תוכל להסביר לנו איזה קורסים אנחנו כמהנדסים ביו-רפואיים צריכים לקחת כדי להבין את כל הדבר הזה? אז במגמה הזאת מתמקדת בשני נושאים עיקריים. אחד זה ביומכניקה והשני זה זרימה. בביומכניקה אנחנו בעצם חוקרים ולומדים את התכונות המכניות של אורגניזם חי. מרמה של המולקולה, התא הבודד, עד לרמה של המערכת והגוף השלם. ובעיקר אנחנו לומדים על היחס בין המבנה לבין התפקוד של המערכת. בזרימה אנחנו בעצם מנסים להבין את הבסיס ההנדסי של זורם בכלל ושל זורם בתוך הגוף בפרט. למשל, את הזרימה של דם בתוך המערכת הקרדיו-וסקולרית וזרימה של אוויר למשל בדרכי הנשימה, בריאות, יש לנו קורסים של ביומכניקה שיקומית, שתלים אורתופדיים וגם ביומכניקה יישומית שהם באמת יותר קשורים לחלק היישומי ולבסיס של הביומכניקה. אז איך משתלבים עם התחום הזה בעצם בתעשייה? איפה אנחנו הולכים לעבוד אחר כך? התחום של ביומכניקה הוא, כמו שאמרתי, רחב. יש הרבה חברות ישראליות בהייטק שבעצם עוסקות בתחום של ביומכניקה ושל זרימה. אני אתחיל מכמה חברות של ביומכניקה שיקומית למשל. אז יש חברה שמפתחת שלד רובוטית לעזור לאנשים משותקים ללכת מחדש. יש חברה אחרת שעוזרת בעצם, מפתחת רובוטים לניתוחים מאוד מורכבים של עמוד שדרה כדי בעצם לתקן דיפורמציות של חוליות בעמוד שדרה כתוצאה מפגיעה אורתופדית או נוירולוגית. אז זה בעצם כמה חברות שמובילות בעולם, שאנחנו רואים שחלק גדול מהבוגרים שלנו במגמה הזאת משתלבים בתוך החברות האלה. יש לנו גם חברות אחרות, למשל בהובלת תרופות. אז בהובלת תרופות גם חשוב מאוד להבין את הבסיס של בעצם של הזורם עצמו, איך באמת להוביל את התרופה ממקום למקום. ופה בעצם אנשים, הבוגרים שלנו שלקחו את המגמה של הזרימה, יכולים להשתלב ברמות שונות בתוך החברות האלה. זה יכול להיות ברמה של בקרה, רגולציה, מחקר, פיתוח וגם ניסויים קליניים שאנחנו עושים בחברות האלה. אנחנו בעצם בונים מודל שהוא נראה די קרוב לאיבר האנטומי הטבעי וגם מתפקד בצורה די דומה למה שקורה באמת. אז פה אני מראה לך שתי דוגמאות. דוגמה אחת של בעצם ריאות על שבב, והמודל הזה בעצם הוא מודל שמאפשר לנו להבין את זרימת האוויר בתוך הריאות, בתוך כלי הנשימה, וזה עוזר לנו באמת להבין למה חלק מהתרופות, למשל, לא מגיעות ליעד שלהם. בעצם במקום לעשות את זה על הבן אדם עצמו. נכון. דוגמה שנייה, למשל של איבר על שבב, זה הדוגמה הזאת של מפרצת עורקים, שנלקחה מתמונה של חולה אמיתי. עשינו טרנספורמציה מתמונות CT למדפסת תלת ממד, שהדפיסה את המודל הזה. עכשיו, זה מודל אמיתי, מה קורה באמת בתוך המוח. אז אפשר באמת בתוך תנאי מעבדה להבין יותר על פרופיל הזרימה של הדם, מה קורה במפרצת, איזה כוחות פועלים, וגם האם אפשר לפתח איזשהו טול או דיווייס יכול לפתור את הבעיה הזאת.
כמו שאנחנו יודעים, זאת בעיה שהיא באמת מאוד חמורה, שאם הדבר הזה מתפרץ, אז יכול לגרום לנזק בלתי הפיך ולמקרים מסוימים גם למוות. שולמית, מה שלומת אותך? ממש כיף, התגעגעתי. האמת שקיוויתי לשאול אותך כמה שאלות שמעניינות את הסטודנטים שלנו. בטח. אז שולמית, הגעתי אלייך היום כדי לשמוע ממך על מגמת הנדסת רקמות וביוחומרים, ולמי זה מתאים? טוב, אז זה מתאים לכל מהנדס ביו-רפואי. כולם צריכים לדעת מה זה הנדסת רקמות, תאי גזע, ביוחומרים. זה כל כך חשוב לכל האפליקציות הרפואיות, לחיבור עם הקליניקה, להבין איך אפשר להנדס רקמות, איך אפשר להשתמש בביוחומרים להתקנים רפואיים, איך אפשר להדפיס רקמות, איך אפשר לבוא ולעשות שחרור מבוקר של תרופות. ובכלל, להבין מה זה רקמה כדי שאפשר יהיה לדעת איך לעשות דימות רפואי נכון. כך שזה קשור לכל האספקטים של הנדסה ביו-רפואית. ומה בעצם עושים אחר כך עם המגמה הזאת? המגמה של הנדסת רקמות וביוחומרים נותנת בסיס מצוין למחקר הביו-רפואי, וזו הזדמנות מדהימה להשתלב במחקר שיכול אחר כך להציל חיים או לשנות חיים. כמובן, מעבר לזה, אפשר להשתלב בתעשייה הביו-רפואית, תעשיות שיותר קשורות לתרפיה תאית ופיתוח תרופות, אבל גם בכל שאר המגוון הרחב של התעשיות הביו-רפואיות שמתעסקות בהתקנים רפואיים ובדימות רפואי. הידע הזה שהמגמת הנדסת רקמות נותנת, נותן בסיס מאוד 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 חשוב, ובעצם נותן את התוספת המיוחדת הזו של המהנדס הביו-רפואי.